לא, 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 אני לא חוזרת לזה. אני לא יכולה עוד מערכה. אני בטראומה. די. אני ידעתי שזה יקרה הבוקר. ידעתי. אבל עדיין אין שום דבר שמכין אותך נפשית. גם זה האזעקה בשילוב עם ההתראות. זה כמו סרט אימה. שימו לנו לפחות מנגינה קצת מרגיעה. אנחנו בטראומה. וואי, מה זה? כמה אנשים? התרבנו מאז פעם שעברה? מי מספר לכולם על המקלט שלנו? אוי, תעזרו לבת שבע. בת שבע, תשבי. הכל בסדר. קחי נשימה. הכל בסדר, בת שבע, שיהיה בסדר. תביאו לה מים, הבאתם? יופי. מסכנה, בגיל הזה. נו, בוא נראה מה אומרים. הנה, ישראל וערב פתחו במתקפה משולבת. זה מתואם. ברור שזה מתואם, חיים שלי. היה לך ספק? ישראל וערב זה ברית. זה בייסיק שהם יתאמו. מי אמר שזה תהיה מערכה קצרה? אני לא שמעתי שזה יהיה קצר, דווקא הפוך. מאיפה המקורות שלך? חיים שלי זה לא מקור. אני לא רוצה להלחיץ, אבל הייתי מתכוננת למערכה ארוכה. וואי, אין אופרה. אני בהלם, איזה נחס יש לאופרה. ויש לי איזה 4 מסיבות בימים הקרובים, כן? יואו, וכל התחפושות שלי. ואני לא קניתי מתמו, אני תפרתי. טוב, כפרה, מה שצריך לקרות קורה. וואלה, את האמת אני קצת מפחדת, אני לא אשקר. חיים שלי זה לא רקטה, זה טיל. את יודעת איזה גודל זה טיל? לא בקטע של להלחיץ, אבל זה טילים.